נשים פטורות מן הסוכה מהלכה למשה מסיני, והם רצו להחמיר על עצמן וליישב ולאכול בסוכה, יש להן שכר על זה כמי שאינו מצווה ועושה, אך אינן רשאות לברך ליישב בסוכה, הועיל ולא נצטוו על כך, ויש בזה חשש ברכה לבטלה. ואף שיש מקצת נשים ספרדיות שנהגו לברך על סוכה ולולב, אין זה נחשב כמנהג לומר שבמקום מנהג לא אמרין הספק ברכות להקל, שלא נחשב מנהג אלא בדבר שהונהג על פי גדולי הדורות, ולא בדבר שנהגו כן המון העם מעצמם. גם בלילה הראשון של סוכות הן הנשים חייבות לאכול בסוכה, ולכן אם טעו ולא הזכירו יעלה ויבוא בברכת המזון בליל סוכות, אין להם לחזור. שחיוב אכילה בליל סוכות הוא מצד הסוכה ולא מצד היום טוב. יש מי שכתב לאסור לאישה בזמן ראייתה להיכנס לסוכה, כשם שאין לה להיכנס לבית הכנסת, שקדושת הסוכה כקדושת בית הכנסת, בחומרה יתרה אפילו לגבי בית הכנסת, ואין בזה שום איסור, וכל שכן סוכה שמותר להשתמש בתשמיש הדיוט, ומקר הדין מותר לספר שם דברי שמועות של חולין, כמו שכתב הרמה בדרכי משה, מה שאין כן בבית הכנסת, ואפילו תשמיש המיטה מותר בסוכה מן הדין, אשר על כן אין מקום לחומרה נפרזה זו. אישה ששומעת ברכת ליישב בסוכה מפי בעלה בית הקידוש לא תענה אמן אחריו, כי אין ברכה זו שייכת לה, ואף הפסק בין ברכת בורא פרי הגפן של הקידוש לטעימה שלה, ולכך תענה אמן רק בהירור, ורק הנשים האשכנזיות רשאיות לענות אמן. וכן אישה שעברה או ברכה שחיינו בהדלקת הנרות של יום טוב לא תענה אמן אחר ברכת שחיינו שומע בעלה בית הקידוש בליל סוכות, כי אם בהירור הלב. אישה שהחמירה על עצמה ליישב בסוכה ולא אמרה שנוהגת כן בלי נדר, ורוצה לבטל מנהגה באופן חד פעמי, אינה צריכה התרה, אלא אם מבטלת מנהגה בקביעות, צריכה התרה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.